מי עוד היה חולה בפרשה שלנו? דיברנו על חולים. מי עוד היה חולה בפרשה שלנו, מישי? פרק א' פסוק ת' מתחילה פרשה שנקראת פרשת גירוש הגר וישמעאל. אומרת לנו התורה, בוא נקרא את הפסוקים. פרק א' פסוק ת' אומרת לנו התורה, שרה אמנו נולד לה בן יצחק, נכון? והשם פקד את שרה כאשר אמר. שרה אמנו כל כך דואגת לבן הזה, שיגדל לתורה, ליראת שמיים טהורה. ותרס שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. עושה מעשה צחוק. מה זה המעשה צחוק? רש"י אומר, מובא במפרשים, עבודה זרה. יש כאלה אומרים זה עניין של גילוי הריון, יש כאלה אומרים שזה העניין של רציחה. היה אומר ליצחק, לך לשם, תביא את החיצים, והיה יורה חיצים כדי להרוג אותו. עכשיו היא קולטת את זה בעד החלון. אומרת, בוא נה, יש לי פה עסק עם פרא האדם, לא פשוט. אני חייבת פה לטפל בעניינים. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. למה היא אומרת כי לא יירש? אז מובא במדרש, היא שמע את ישמעאל, אומר לזה, אומר ליצחק, אומר לו, תשמע, אני הבכור. אומר לו, אני הבכור, אז מה? אני הולך לרשת, אני יורש את הירושה, מבין? אז מה היא אומרת? הוא רוצה לקחת לו את הירושה, ולכן הוא גם מנסה להרוג אותו, יש בו כל מיני תכנונים. אז מה היא עשתה? אמרה, כי לא יירש בנעמה הזאת עם בני עם יצחק. גרש אותו. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. רואים חזל, היה קשה לאברהם אבינו. היה קשה לאברהם אבינו לגרש את בן העמה. למה? זה הבן שלו, בן שלו שנולד לו. באמת מפרשים כתוב, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, ועמד בכולם, ככה כתוב פרקי אבות, נכון? מה עם 10 ניסיונות? לא נתחיל לבאר אותם. אבל יש מחלוקת לגבי הניסיון של גירוש אגר וישמעאל. יש מחלוקת האם זה גרש העמה הזאת ואת בנה, זה ניסיון אחד, גם לגרש אותה וגם את בנה, או שזה שני ניסיונות נפרדים. רש"י באמת למשל אומר שגירוש אגר וישמעאל זה היה אחד מהניסיונות, ניסיון אחד. הרמב״ם אומר, הרמב״ם בפירוש המשניות שהוא מבאר את הניסיונות, הוא אומר היה ניסיון גירוש אגר, והיה עוד ניסיון להרחיק את בנו ישמעאל. זאת אומרת, הראשון זה להרחיק את האישה שהתחתן איתה והביא לו ילד. השני זה לגרש את הבן. עכשיו מה? הבן הזה הוא אהב אותו, שלא ניתן. הוא אהב אותו, כמו שתראו בסוף בעקדה. קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. לא מצליח להגיד לו כל כך הרבה. אומר לו את יחידך, אומר שניהם יחידים. אומר לו, אשר אהבת, אומר אותו אני אוהב, אותו אני אוהב. שניהם אני אוהב. לכן אמר לו בסוף את יצחק. אז היה לו אהבה לישמעאל. סוף סוף הבן שנולד לו. והיה קשה מאוד לאברהם אבינו לעשות את הדבר הזה. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער ועל אמתך. אל תדאג. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרה. היא אומרת לך, תקשיב, למה? היא רואה משהו בנבואה. וגם את בן העמה לגוי אסימנו כי זרחה הוא. כן, אם יגידו לכם פעם, אשתך אתה לא תגיד לך, ראית? צריך לשמוע לכל שרה, תגיד לה שתי תשובות. קודם כל, אולי לא קוראים לך שרה. וגם אם קוראים לך שרה, שרה הייתה נביאה. את נביאה? שתי לי כמו שרה הנביאה, אז אני אצטרך להקשיב לכל מה שאת אומרת. זה במאמר מוזר. וגם את בן העמה לגוי אסימנו, כי אם זרחה הוא. וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וחמת מים. תגידו, אברהם היה עשיר, נכון? אז מה הוא נותן לו רק לחם וחמת מים? ויתן אל הגר שמה על שכמה, ואת הילד ואישה לחיה. שולח אותה. אומר רש"י, הוא נתן רק לחם וחמת מים. איפה כסף? זהב? חסר לך כסף? ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. ואומר רש"י, לפי שהיה שונאו על שיצא לתרבות רע. רגע, אמרת לי מקודם שהוא אהב אותו, והיה לו קשה הניסיון הזה. כאן, לפני שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, כאן אחרי שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, שימו לב. אומר ספר שם דרך, על אברהם אבינו אנחנו אומרים כל בוקר בויברך דוד, מה אנחנו אומרים? הוא מצא את העת לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית, נאמן לפניך. לפני שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, קשה, זה ניסיון אדיר, כל אני אוהב אותו, לא יכול. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני ירא בעיניך על הנער ועל אמתך, למה?
אשתך נביאה, היא רואה מה הוא עתיד לעשות, אשתך רואה משהו כבר, הצחוק הזה שהוא מתחיל, זה כבר סימנים לא טובים, זה כבר ניצנים לא טובים. לכן, תקשיב לשרה אשתך. למה לא אוהבים את זה? ככה? בגלל שיצא לתרבות רעה? עכשיו לא רק שאני לא אוהב אותו, אני גם שונא אותו. ויצא לתרבות רעה, כי הרי זה נוגד את כל הדרך של אברהם אבינו. אז מה הוא שולח אותו? הוא אומר, כסף וזהב אני לא אתן לו. ואם ישמעאל ישאל, רגע אבא, מה עם כסף, מה עם זהב? נה, אתה לא הולך בדרך שלי. אני אוהב אותך, אהבתי אותך, אבל תשמע, אני לא רוצה שתמות חס ושלום, לכן אתן לך לחם, מים, עד שלא תשנה את הדרך שלך, תדע לך שאני לא מוכן לתת לך כסף וזהב. לפעמים באמת בן מתרחק, אז לא שבאנו עכשיו ללמוד איך לרחק חלילה בן או משהו כזה, אבל לפעמים זה, הוא נותן זבנג כדי שהילד יתעורר, ובוא נראה באמת מה זה עשה. אז כתוב שם, שהוא נתן רק לחם וחמת מים, פישה סמונה שיצא לתרבות רעה. ואת הילד, תגיד, הוא היה ילד? בן כמה היה ישמעאל? היה בן 27. זה ילד? הוא אומר, אף הילד שם על שכמה, כיוון שהכניסה בו שרה אמנו עין רעה, והחסתו חמה, נהיה לו חום, קדחת. ולא יכול ללכת ברגליו. ישמעאל כבר לא יכול ללכת ברגליים, היה צריך להתעלות על אמא שלו, ככה הייתה סוחבת אותו על שכמה. ראיתי שתי גרסאות. ראיתי גרסה 27, ראיתי גרסה 17. אבל גם 17 זה חמור גדול. והוא גם היה פרא אדם, אז בכלל, איך סחבה אותו, אני לא יודע, זה כוח היה לאגם לסחוב אותו. ויכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. המים נגמרו, למה המים נגמרו? אומר רש"י, לפי שדרך החולים לשתות הרבה. מי שחולה שותה הרבה, יש חום, שותים הרבה. נגמרו המים. ותלך ותשב לה מנגד, הרחק עם תחווה גשת, כי אמרה עליה במות הילד, אני לא יכולה לראות אותו מת, מול העיניים שלי. ותישא את קולה ותבק. היא בוכה לבורא עולם. למה היא לא חזרה לאברהם? כי הוא גירש אותה. לא, אבל אם ישמעאל שתדבר איתו, שישתנה, שיחזור. מי ידבר? היא תדבר. אם ישמעאל... זה אחד הדברים שגרש האמה הזאת ואת בנה, אז המפרשים שואלים. אז גרש אותו, מה אתה רוצה מהאימא? הבין אברהם, שאם הבן יצא ככה, סימן שהאימא לא פחות. גרש האמה הזאת ואת בנה, אומרת שרה אימנו, ביחד. גרש האמה הזאת, אותה, אתה יודע איפה זה התחיל? אתה זוכר שמה שאמר עמדנו, שזלזלה בשרה אימנו, ותקל גבירתה בעיניה? נכון? אתה זוכר מה הסברנו? היא אומרת, אני יותר צדיקה, הנה נולד לי ילד, לשרה לא נולד. הצחוק הזה שהיא לועגת לשרה, עבר בירושה לבן. זה הצחוק הזה שהוא עכשיו מצחק. זה הגילוי הראיות שפיכות דמים ועבודה זרה. שהוא נכשל בזה כבר. ואת זה רואה שרה אימנו, הכל בעין שלה. תראו מה זה הבינה היתרה שניתנה לאישה, לשרה אמנו. טוב? ותישב מנגד ותישא את כולה, ותבכי בוכה. וישמע אלוהים את כל הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ואומר לה, מלאך הנער, אל תראי כי שמע אלוהים אל כל הנער, באשר הוא שם. היא בוכה, והוא בוכה. מה הם אמרו? תשמעו מה הם אמרו. הוא בא במדרש, מה הם אמרו? אני מקריא את לשון המדרש. המדרש מסביר מה היה בתפילה שהם התפללו. אומר המדרש ככה, כתוב, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. בלשון חז"ל, שיחה זה תפילה. נכון? אשפוך שיחים. אשפוך שיח. ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, אומרים חז"ל, מלמד שהגר התפללה. ומה התפללה? אמרה ריבונו של עולם, הואיל ואתה עתיד להורגו בצמא, איך בישרת אותי על ידי המלאך ואמרת לי, הנך הרה ויולדת בן, ועל פני כל אחד ישכון? בישרת אותי ככה. וגם ישמעאל אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה הורגני בצמא, אז איך בישרת לאבא שלי ולישמעאל שמעתיך? הקדוש ברוך הוא שומע את כל הנער, תפילת הנער. באשר הוא שם, רון חזל, יסוד אדיר. מה זה משמע אלוקים את כל הנער? למה רק הוא התפלל? גם היא התפללה. מה עם התפילה שלה? מכאן שתפילת החולה על עצמו יפה מתפילת אחרים עליו. כאשר אדם נמצא בצרה, שהוא התפלל על עצמו, זה דבר הרבה יותר גדול. למה? כי זה תפילה, אומר הרב, וזה תפילה מעומק הלב. זה תפילה ממעמקי הלב.
זה תפילה שבאה מתוך הענווה. רבנו יונה כותב, אם אדם הוא בעל גאווה, אין תפילתו מתקבלת. למה? תואבת השם כל גבלב. אין לו סייעת דשמיא, מי שיש לו גאווה. הקדוש ברוך הוא אומר לדורי דורות, תפילת החולה על עצמו, תפילה של מי שנמצא בצרה על עצמו, יותר יפה מתפילת אחרת. אז עכשיו נשאל שאלה. אז למה אנחנו הולכים לגדולי ישראל, אם יש לנו חולה ומפללים? מה התשובה? רק גדולי ישראל, רק צדיקים יכולים להתפלל תפילה מעומק הלב על אנשים שהם לא מכירים. אתם רוצים לשמוע סיפור? שמעו סיפור. סיפר הרב מפונביץ' איך הוא החליט שהחפץ חיים יהיה הרב שלו. איך הוא החליט שהחפץ חיים יהיה הרב שלו? הוא בא לראות מי זה החפץ חיים, ללכת לקבל ברכה מהחפץ חיים. הרבנית אמרה, הרב נמצא עכשיו בתוך החדר, תמתין מעט בסלון, תחכה. הוא מחכה בסלון, ואז הוא שומע מתוך החדר, בונו של עולם, אל תבישני, קבל תפילתי, איזה בחיות, איזה צעקות. הרב פונביץ' לא הבין. הוא שאל את הרבנית, הכל בסדר? יש משהו? צריך עזרה? אני יכול לעזור? משהו? מה לו, עכשיו הגיע איזה יולדת שקורעת ללדת, אמרו לרב על יולדת שקורעת ללדת, והרב מתפלל עליה, שתלד בנקל. שואל הרב מפונביץ', תגיד, הוא מכיר את היולדת הזאת? לא, אמרו לו את השם שלה, והרב מתפלל. אמר, אם החפץ חיים מתפלל תפילה מעומק הלב על מישהו שהוא לא מכיר, זה הרב שלי. זה הרב שלי. זה החפץ חיים, אני רוצה שהוא יהיה הרב שלי. ומאז, החפץ חיים יהיה הרב שלו. עכשיו דוד, למה הולכים לגדולי ישראל? כי רק אדם גדול בישראל שביטל את הגאווה שלו, ובנהג במידת הענווה, במידת השפלות, רק הוא מסוגל לבוא ולהתפלל מעומק הלב על אחרים, גם על אנשים שהוא לא מכיר. דיברנו על מרן הרב עובדיה, אז נזכיר שוב פעם, איך היה בוכה, על כל מי שהיה בא אליו ואומר לו את הצרה שלו. היום אנחנו יודעים שכל גדולי ישראל, איך הם משתתפים בצרה שיש, הרב יגאל כהן, שיהיה בריא, עוד אומר, כל כך הרבה צרות אני שומע, אני כבר... הוא אומר, אתם חושבים שאנשים סברים את הצרות, הוא מזבר אצלו בשתיקה, הוא הולך לישון עם זה בלילה. עם הצרה של זאת, והצרה של זה, והצרה של זה. אבל מה יודע? אם אני לא אשמע את הצרה של אחרים, ולא אתפלל עליהם, מי ישמע? והקדוש ברוך הוא נותן להם כוחות, לשמוע את כל הדברים האלה. ונותן להם גם סייעתא דשמיא, שהתפילה שלהם תתקבל. לכן אם אדם יש לו מישהו שנמצא בצרה, לך לגדולי ישראל. אבל ודאי שאם אדם נמצא בצרה, דבר ראשון שאדם יתפלל על עצמו. אבל תראו את הילדים, איזה השגחה מיוחדת יש להם. למה יש להם השגחה מיוחדת? צערנו, יש גם אסונות עם ילדים באחרונה, שקדוש ברוך הוא יבטל את הגזירות הקשות האלה מעם ישראל. אבל ילדים יש להם השגחה מיוחדת. אתה לא מאמין אחד הזה ניצח ואחד הזה זה. למה? ילד, על מי הוא סומך? הוא סומך על עצמו? סומך על אחרים. סומך גם על הקדוש ברוך הוא, סומך על אמא שלו, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אומר דוד המלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אצל ילד לא שייך גאווה. אז גם שאצל ילד לא שייך גאווה, אז אני אעזור לו, אני אשמור עליו, אני אעזור להציל אותו. כמה הקדוש ברוך הוא שונא את הגאווה, וכמה הקדוש ברוך הוא חפץ שאנחנו נתפלל אליו תפילה מעומק הלב. איך מתפללים על עצמכם? איך אדם מתפלל על עצמו? פונה בשפה שלו, לבורא עולם, ריבונו של עולם. מה אני, מה חיי, מה יש לי? רק אתה ריבונו של עולם. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אף אחד לא יכול לעזור לי. לא עורך דין הזה, ולא הרופא הזה, ולא הביטוח הזה, ולא שום דבר אחר. אל תפתחו מדינים בבין אדם שאין לו תשועה. רק אתה, בורא עולם, יכול לעזור ולהושיע אותי. אין עוד מלבדו. אני סמוך ובטוח, ריבונו של עולם, שרק אתה יכול לעזור לי. רק אתה תיתן את הסייעתא דשמיא. רק אתה תיתן את ההצלחה. אם אתה, בורא עולם, תהיה איתי, אז יש לי את הכל. כשאדם יתפלל ככה מעומק הלב, תפילה כזאת מעומק הלב, בוודאי שהיא תתקבל לפני בורא עולם. אמן ואמן.